שלום לדני דנון, לשעבר שגריר ישראל באו"ם וחבר ברשימות הליכוד, ברוך הבא. שלום, טוב להיות פה. טוב שהגעת. אז בן גביר, השותף שלכם, דורש להיות השר לביטחון פנים, הוא מתאים לדעתך לתפקיד? קודם כל אני מציע לכולם להמתין, להמתין יממה. עכשיו צריך להביא את המצביעים של הגוש, לקרוא לאנשים לצאת ולהצביע. יום רביעי בבוקר, בעזרת השם, ננצח, ואז נתחיל לדבר על חלוקות, על תיקים, קואליציה. זו לא השעה כרגע לחלק תיקים, לבוא בדרישות, זה אולי טוב למפלגות ברגע האחרון למשוך עוד קולות, אבל זה לא טוב לגוש כרגע לעסוק בזה. ועדיין אתה מסתכל על סט כישורים שלך שרצית לתיק, אולי אנשים אחרים בליכוד עם יותר ניסיון, אתה רואה התאמה? תראי, כמובן שגם לליכוד אנחנו נדרוש תיקים חשובים שישארו בידי הליכוד, אבל לא כרגע. כרגע אנחנו עוסקים בהרכבה של גוש שינצח את הבחירות, ואני חושב שאנחנו קרובים מאוד, ולכן אני כרגע מתמקד בהבאת מצביעים, כל אותם אלו שמתלבטים, כן נבוא, לא נבוא, כועסים על ביבי, כועסים על ההיא, כועסים על ההוא, זה לא הזמן לכעסים. מה המפתח שלך בסוף כדי לנצח מחר, כדי להגיע ל-61? תראה, המצב כרגע מבחינתי הוא מטריד, כי אנחנו כולם מדברים על מה יקרה במגזר הערבי. למה שאנחנו נהיה תלויים במצביעים באום אל-פחם? יש לנו רוב, יש לנו רוב, אם הרוב הזה יצא להצביע, אנחנו מנצחים בלי קשר למגזר הערבי. אם יהיו אנשים מדישים, כמו שהיה במערכות הקודמות, שהם לא ייצאו להצביע, תומכי המחנה הלאומי, אנשי ימין, אז אנחנו באמת נהיה על הקסקס, והכל תלוי מה קורה במגזר הערבי. ועדיין המצביעים בחברה הערבית מאיימים עליכם, השיעור הצבעה שם? תראה, מה זה מאיימים? אני חושב שהיום יש פעילות שצריך לחקור אותה בהמשך, על עשרות מיליוני דולרים שמוזרמים בשעות אלו למגזר הערבי, על ידי ארגונים שונים, ממשלות זרות, דברים חמורים ביותר שצריכים להיבדק. אבל אנחנו עוסקים בלהביא את האנשים שלנו. אנחנו עדיין רוב במדינת ישראל, אם מצביעי הימין ייצאו להצביע, אנחנו נכריע את המערכה הזאת. ואם לא תכריעו את המערכה הזאת, אולי נכון לפנות לגנץ, במידה ואין 61, כדי למנוע בחירות שישיות? אני לא שם. אני חושב שזה טעות בכלל לחשוב על זה. ראינו גם... אולי עוד יומיים נהיה שם, אתה יודע. תראה, הקומבינה הזאת כבר ניסינו אותה עם בנט, של ממשלה שאין לה רוב ציבורי, שמפלגה שאין לה לכידות פנימית, נותנים לנהל את המדינה. וראינו לאן זה הגיע. זה לא הביא אותנו לשום מקום בריא ונכון, ולכן אני אתנגד לכל מהלך שימליך את גנץ כראש ממשלה. אנחנו עובדים קשה כדי לחזור לשלטון, שהימין ישלוט, לא שגנץ. לא, אז אולי לא להמליך, אבל במקום חברות שישיות להתקשר, אולי לא בוא תהיה שר בכיר בממשלה שלנו, כדי שלא נמשיך עם הטרלול הזה. תראה, יכול להיות שיהיה מקום לעשות מהלכים כאלו ואחרים, אבל הובלה והנהגה של המדינה חייבים לשים איש ימין. אנחנו לא עשינו את כל המהלכים האלו כדי להחזיר את גנץ וחבריו לשלטון. אז מאיפה מגיעים התדרוכים והאשמות בציונות הדתית שאתם גורמים בליכוד, מאוד רוצים דווקא את גנץ ולא את בן גביר? לפי זה מגיע מגורמים בגוש שרוצים עוד מנדטים, ויש קרב פנימי כרגע שהוא לא נכון הקרב הזה. כי בסופו של דבר, עם כל הכבוד לכל חבריי ברשימת הליכוד וברשימה של הציונות הדתית, אף אחד לא זוכר ממקום 14 או מקום 34 בליכוד. אבל זוכרים אם יש לנו 61 או לא. וזה הקרב האמיתי. ולכן אני חושב שהמלחמות הפנימיות האלו מיותרות כרגע. אנחנו לא הולכים עם גנץ, אנחנו הולכים על להביא את הגוש לניצחון. אז אתה קורא לבחירים בליכוד לא לתקוף את סמוטריץ' ובן גביר ולנסות לשתות מהם את המצביעים? דווקא התכוונתי הפוך. אני התכוונתי שבן גביר וסמוטריץ' יפסיקו להפחיד ולהלך אימים שהליכוד ממליך את גנץ. זה לא נכון. לכן אני חושב, אני קורא לאנשים להצביע לליכוד, שיהיה מפלגה גדולה, חזקה, שנוכל להרכיב ממשלה, שתהיה יציבות, ותראה בעוד כמה שעות, כולנו נפתח את ערוצי הטלוויזיה, את אתרי האינטרנט, ונראה את העמודות. צריך שהליכוד תהיה העמודה הגדולה ביותר, עם פער גדול מאוד מיש עתיד, וזה תלוי בהצבעה של האנשים. אבל זה לא משנה בסוף בתמונה הגושית להרכבת ממשלה, אם יש לכם יותר או פחות מיש עתיד. זה יכול להיות לשנות. קודם כל, אני מסכים איתך שהגוש הוא חשוב יותר מהכל. אבל אם פתאום יש 60-60, זה ישפיע על הרכבת הממשלה, אם לפיד יעבור אותנו במנדטים. ודרך אגב, המגמה היא מטרידה. אני לא מבין למה, אבל לפיד כן מתחזק. אתה רואה שהוא נוגס במפלגות בגוש שלו, והוא מגיע למספרים של 26-27 מנדטים, דבר שבעיניי הוא עזוי לאור התפקוד השערורייתי שלו בשנה האחרונה. אתה רואה את יאיר לפיד עוקף אתכם במגמה הזאת? אני תראה, המגמה היא של התחזקות של לפיד. אני חושב שאנחנו במצב טוב שאנחנו הצלחנו להתייצב היום, אבל בהחלט לפיד קפץ מ-24 מנדטים והוא רק עלה. אתה יודע, דיברת על העמודות האלה, אבל בסוף אתה מסתכל, אתה אומר, נתניהו נכשל כבר 4 פעמים להגיע ל-61, אז למה שהפעם הוא יצליח? אני חושב שהדבר שעומד לזכותנו זה הממשלה האחרונה.
שהיא עשתה בעצם את העבודה, והיא הוכיחה לציבור כמה רע, כמה מסוכן יכול להיות עם הנהגה רשלנית חסרת אחריות וחסרת ניסיון. תראה, אתמול לפיד העלה סרטון שאני נדמתי ממנו. סרטון שהוא עשה למטה הבחירות שלו, שהוא מדבר לממריצים שם במטה, והוא אומר להם, יש לנו 60 ולהם יש 60. ואני שאלתי את עצמי, שהוא אומר, יש לנו 60, למי הוא מתכוון? לתומא סלימאן, שמעללת את המחבלים ממשכם, לאופר כסיף, שהוא בן אדם הזוי, מסוכן, שתוקף את חיילי צהל, לאחמד טיבי, מנסור אבס, זה ה-60 שהוא סופר היום, לפיד. לכן אני חושב שאנחנו צריכים בנושא הזה לחדד, אין אופציה היום של לפיד להיות ראש ממשלה. הוא משחק על טקו, הוא רוצה להישאר כראש ממשלה זמני, ולנו זה מסוכן. ובתוך הגוש, מה אתה אומר לאותם, מה שנקרא, דתיים ליברליים, ימין רך, שלא מוצאים מישהו שמייצג אותם במחנה שלכם? אני אומר להם, אל תתפנקו. אין מושלם. המושלם הוא דבר מסוכן, כי אתה רוצה משהו אוטופי, אתה בסוף עושה טעויות. אז נכון, יש להם אולי בבטן על דברים מסוימים, ונתניהו לא מושלם, ואני לא מושלם, אין דבר מושלם. אבל שבוחרים בין הברירות כרגע, בין ממשלת לפיד והערבים, ודרך אגב, שים לב ללפיד, הוא לא אומר אמירה ברורה, אני לא הולך עם הרשימות הערביות. הוא לא אומר את זה, הוא אומר, אחרי הבחירות אני כבר ידע מה לעשות. אז הם צריכים לשאול את עצמם מה הם מעדיפים, לראות את המפלגות הערביות בקואליציה הבאה, או ממשלת ימין, שהיא לא מושלמת, אבל היא הרבה יותר טובה מהאלטרנטיבה. ישראל מתמודדת עם גל טרור בחודשים האחרונים, גם השבוע. יכול להיות שפתרון זה עונש מוות למחבלים? תראה, אני בעבר כן מלצתי שנשקול את הנושא הזה. אני חושב שזה נושא שהוא חשוב, שאני רואה את אירועי הטרור הקשים, ושהמחבלים יוצאים בחיים, לצערנו, מחלק מהאירועים האלו, אני שואל את עצמי, מה עכשיו? הוא יישב בבית סוהר, בתנאי לוקסוס, יקבל משכורת מהרשות הפלסטינית, המשפחה שלו תקבל משכורת, יאכל שם כל היום, משחק פינג פונג, זה מקומם. זה מקומם, ולכן לפי כן יש מקום לשקול את הנושא הזה, ולא לחשוש. קיים בארצות הברית, במדינות מסוימות. תגישו אולי אחרי הבחירות חוק הזה? תראה, בעבר התחלנו דיונים במהלך הזה, הייתה התנגדות של המערכת הביטחונית דווקא, אבל אני חושב שכן יש מקום להחזיר את הדיון הזה לשיח הציבורי ולשקול את הנושא הזה. ולא רק עונש מוות, אלא גם ענישה על המערך הסזואב של המחבל. אם מחבל יודע שרוצים לו את הבית באותו לילה, שמשפחתו מגורשת, תוך מספר שבועות. זאת אומרת שהוא יחשוב פעמיים. תראה את המחבל מחברון, שביצע את הפיגוע האחרון. הוא היה חולה, והוא אמר, אין לי מה להפסיד, אז אני הולך להרוג יהודים. אם הוא היה יודע שהמשפחה שלו באותו לילה מגורשת לעזה, והבית שלו נהרס באותו לילה, ומחלטים את הרכוש שלו, של ילדיו, של הוריו, אולי המאזן השיקולים שלו היה קצת שונה. יש מקום לחשיבה כזאת. לסיום, מדברים הרבה על השירות הצבאי של ראש הממשלה יאיר לפיד. מפריע לך שראש הממשלה לא שירת בקרבי או הגרסאות האלה? אני חושב שלא השירות שלו מפריע לי. תראה, גם היו שרים טובים מאוד, שרי ביטחון, אזרחים. מפריע לי החוסר האמינות. שיבוא ויגיד איפה הוא היה. כל אחד מאיתנו יודע איפה הוא שירת. הייתי בקורס קצינים, הייתי בקורס כזה, קורס מ"פ, אנחנו בארץ ישראל. זה דבר שכולם זה. שיבוא לבול המשלמה ויגיד, פה התגייסתי, פה שירתי, זה הסיבה, שלום ולהתראות. זאת אומרת, החוסר האמינות סביב הנושא הזה, זה הבעיה שמפריעה לי. והשותפים שלך, מש"ס ויהדות התורה, הם לא יודעים איפה הם שירתו. לא, זה לא נכון. הם אומרים את זה. חלקם שירתו שירות משמעותי, חלקם שירתו שירות חלקי, אבל הם לא משקרים. וזה הבעיה שלי, האמינות, לא השירות עצמו, אלא האמינות שלו סביב הנושא הזה. אנחנו נסיים את זה. דני דנון, תודה רבה שהגעת. תודה רבה. בהצלחה מחר. תודה, ותצאו להצביע כולם.